אנחנו יוצאים לטיול הגדול שלנו בעודו, סוף סוף. נו, תסביר משהו. מה להגיד? אנחנו נוסעים להודו, בלי צביקה פעם. שלום, אנחנו יצאנו לטיול להודו ורואים את כל הדברים ואת כל מה שאני מדבר עכשיו צריך להיות בהקלטה, ועכשיו סיימתי. הכובע והתיק נוסעים להודו. לנסיעה להודו דודי קנה יומן שתכף תראו, וכל יום הוא היה רושם מה שאנחנו רואים, מה שראינו, מה שהיה מעניין. אנחנו מאוד מתרגשים, דודי קנה מצלמה חדשה, אף אחד לא ממש מכיר את זה, במיוחד בשביל הודו. Bueno, este tipo.